קם לו אדם בבוקר ומחליט שהוא רוצה לגנוב אופנוע. לא בא לו לשוטט בלילה עם כלי פריצה ולחפש אופנוע מתאים. זה מסובך מדי. נפשו חשקה רק בימאה פייזר 600, ויש לו שיטה. הוא מזמן לפגישה אחת 2 בעלי אופנועים, כאלה שפרסמו מודעות מחירה. הוא משחק את הקונה המתלבט, נותן להם להתחרות על חסדיו, זוכה באמונם, וזה עובד מצוין. אופנוע אחד הוא מצליח לגנוב. מה שעלול לקלקל לו את החגיגה הן מצלמות האבטחה שהיו במקומות המפגש ותיעדו את מעשיו. כתבתם של יעל דמרי ורון כהן. רונן גיל, בן 30 מכפר סבא, הוא מנכ"ל חברת תוכנה וחובב אופנועים מגיל צעיר. לפני 1.5 שנה רכש אופנוע חדש, ימאה פייזר 600. אחרי שנה של רכיבה מהנה, החליט לעבור ל4 גלגלים ולמכור את האופנוע. הוא פרסם מודעות רבות באתרי המחירות באינטרנט, אך ההיענות הייתה דלילה. רק 3 התקשרו. אחד מהם הוא גיבור סיפורנו. הבחור התעניין לגבי האופנוע, הוא נשמע רציני. הוא אמר שהוא מכיר את הדגם הזה של האופנוע וזה מה שהוא מחפש. הוא אמר שהוא נמצא בתחנת דלק מנטה שנמצאת קרוב. נסעתי לשם, כשהגעתי לשם ראיתי שהוא נמצא שם עם רוכב אופנוע נוסף, רוכב אופנוע מאותו סוג, פייזר 600. כבר ממש נתתי לו את המפתחות של האופנוע, ובדיוק בשלב הזה רונן הגיע. וכשראיתי את רונן עם האופנוע שלו, עם הפייזר, אז הבנתי שבעצם הוא עשה איזה מין מפגש של אנשים, כי הוא מחפש אופנוע מסוג פייזר. יום ראשון, 7 בדצמבר 2008, השעה 6:30 בערב. מצלמות האבטחה בתחנה של דלק בצומת כפר סבא מתעדות את המפגש. הקונה בחולצה הלבנה, המציג עצמו בשם אלחנן, משוחח עם המוכר, גרי, איתו קבע כאן. כעבור כמה דקות מגיע רונן, רכוב על אופנוע הפייזר שלו. הנה השלושה, 2 מוכרים וקונה אחד, מנהלים משא ומתן. הקונה נשמע נלהב, ומבקש לעשות מבחן לשני האופנועים, כדי להחליט באיזה מהם לבחור. אני לא הסכמתי לתת לו לעשות סיבוב על האופנוע שלי, מאחר ולא היה לי ביטוח לכל נהג. אז הוא אמר לי שהאופנוע נראה לו וזה, והוא רוצה לעשות סיבוב על האופנוע. זה דבר שנראה לי לגיטימי, האמת היא. הוא הוציא לי תעודת זהות, גם עוד שאלתי אותו מה מספר תעודת זהות, הוא דיקלם לי את המספר תעודת זהות, שאלתי אותו מה תאריך הלידה שלך, הוא דיקלם לי את התאריך לידה שלו. אמרתי לו, קח את האופנוע לסיבוב. הרוכב השני הסכים לתת לו לעשות סיבוב על האופנוע, ואני והרוכב השני ליווינו אותו עם האופנוע. אחרי סיבוב קצר חזרו השלושה אל תחנת הדלק. הקונה אלחנן הביע עניין לקנות את האופנוע של גרי. הוא אומר לי שבעצם האופנוע מאוד מוצא חן בעיניו, ונראה לו שמחר ביום למחרת הוא ייקח את האופנוע בעצם לבדיקה. שאלתי אותו מה קורה עם הסיבוב על האופנוע של רונן, אז הוא אמר לי, לא, האופנוע של רונן לא נראה לי שאני כבר לא כל כך מעניין אותי או משהו כזה. איך שגרי הלך, אלחנן אמר לרונן את ההפך. באופנוע שלך אני מעוניין. התחיל משא ומתן. רונן דרש את מחיר המחירון, 62,000 שקל. אלחנן משחק את הקונה הנלהב, ומבקש לסכם את העסקה ולכתוב זיכרון דברים. רונן לוקח את אלחנן על האופנוע שלו, והשניים נוסעים לבית הקפה קופי בין, בקניון ערים בכפר סבא, כדי לשבת בניחותה ולנסח את ההסכם. מצלמת האבטחה בבית הקפה מתעדת את השניים, מזמינים קפה ויושבים ללבן את פרטי העסקה. הוא שאל שאלות טכניות על האופנוע, הרבה הוא גם מתמקח על המחיר. נראה שזה מישהו שהתעניין לגבי הרכישה של האופנוע. הקונה עשה רושם רציני, גילה בקיאות, שאל שאלות, והוא שניסח את זיכרון הדברים. אחרי חצי שעה של משא ומתן, הקונה טען פתאום שהמחיר גבוה, וביקש לישון על זה לילה נוסף. רונן החזיר את אלחנן אל תחנת הדלק, ושם נפרדו זה מזה. ולמחרת הבחור התקשר שוב, הוא אמר שמדובר בסכום כסף גדול, והוא רוצה לעשות סיבוב על האופנוע לבדיקה לפני שהוא קונה אותו.
אני אמרתי לו שבלי ביטוח חובה אני לא מסכים שהוא יעשה סיבוב על האופנוע. בהתחלה הוא ביקש ממני לעשות ביטוח חובה, אמרתי לו שאם הוא רציני והוא מעוניין לקנות את האופנוע אז הוא יכול לעשות בעצמו, וזה באמת מה שהוא עשה, הוא עשה ביטוח חובה והגיע למשרד. אלחנן הגיע למשרדו של רונן והציג לו את טופס הביטוח. רונן לקח את המסמך וגם החתים את אלחנן על התחייבות לקנות את האופנוע אם ייגרם לו נזק במהלך נסיעת המבחן. אלחנן אף הפקיד בידי רונן את תעודת הזהות שלו, כדי להרגיע אותו ולהוכיח את רצינות כוונותיו. נתתי לו את האופנוע, קסדה, מעיל. הוא לא ביקש את המעיל, אגב, אני פשוט, בגלל שראיתי אותו יום לפני רוכב, ראיתי שהוא לא רוכב כל כך טוב ואני פשוט פחדתי שהוא ייפגע. אז אמרתי, אם הוא ייפגע, לפחות שהוא יהיה כמה שיותר מוגן, עם קסדה טובה ועם מעיל טוב. אז לקחתי אותו לאופנוע, נתתי לו את האופנוע, הוא יצא לנסיעת המבחן ואני מאוד שמחתי שכנראה שאני מצליח למכור את האופנוע. אלחנן התרחק עם אופנוע הפייזר של רונן, מצויד במעיל ובקסדה האיכותיים של המוכר האדיב, והבטיח לחזור בתוך 40 דקות. כשאחרי שעברה שעה והוא לא חזר עם האופנוע, אני התחלתי להתקשר אליו. הטלפון עדיין צלצל, אבל כמובן שהוא לא ענה, כל השיחות הגיעו לתא הקולי. באותו שלב חשבתי, אולי קרה לו משהו, אולי הוא עשה איזושהי תאונה או חס וחלילה משהו. עברה שעה ועוד שעה, אין אלחנן ואין אופנוע. ורונן מתקשר למשטרה ומדווח על גניבה. את פרטיו האישיים של הגנב הוא קורא בתעודת הזהות שזה מסר לו. השם אלחנן גולדברג, הגיל 25, כתובת מגורים ירושלים. אנחנו נוסעים לכתובת הרשומה ואכן פוגשים שם את אלחנן גולדברג. אנחנו לא מופתעים לגלות שאין לו שום קשר לגנב על האופנוע. הפרטים פה שלי, אני רואה, זה התעודת זהות שלי, אבל התמונה הזאת לא שלי. הוא הכניס כנראה איזושהי תמונה אחרת. זה לא התמונה שלי בוודאות, זאת אומרת, גם אפשר לראות את זה. לא מזהה את הבן אדם. יכול להיות שיש עוד בן אדם בשם שלי, אבל זה לא הפרטים שלי. אני אלחנן גולדברג האמיתי. חודש עבר מאז הגניבה ואין שום חדש. מתחזה לאלחנן נעלם עם האופנוע, המעיל והקסדה של רונן. היה כאן עוקץ מתוכנן מראש על שני מוכרים בו זמנית, בתקווה שלפחות אחד מהם ייפול בפח. רונן נפל, גרי ניצל, וזה יכול היה לקרות ההפך, כי שניהם היו להוטים למכור, והקונה הרי עשה רושם טוב על השניים. אלחנן נראה ממש ילד טוב, ובתמונה הוא אפילו היה נראה בלבוש דתי. לא היה שום דבר שגרם לי לחשוד בו מאיזושהי סיבה. באותו רגע ששמעתי את הסיפור הזה, אשתי ממש תפסה אותי מאחור, אני בעצמי קיבלתי את העלפתי, הרגשתי שזה הסיפור שלי בעצם, זה היה יכול להיות אני בקלות. רונן וגרי משוכנעים כי התמונה שהושתלה בתעודת הזהות הגנובה של אלחנן גולדברג היא צילום פניו של הגנב בצעירותו, כשעדיין היה נער חרדי עם מגבעת לראשו. אלה תמונות הגנב כפי שנקלט בשתי מצלמות האבטחה במזנון מנטה של תחנת הדלק. מי שמזהה את הגנב שחזר בשאלה, מי שקנה בחודש האחרון אופנוע כזה, ימאה פייזר 600, מהגבר הזה, וכל מי שיכול למסור פרטים על העוקץ הדו-גלגלי, מוקד קולבוטק מחכה למידע.